בוקר טוב, אנחנו כאן בחולות צמר. אתמול בתדהמה גדולה גילינו שהקבלן נכנס ללא תיאום, מבלי שביצענו פינוי של בעלי חיים, לא לפי הסיכום שלנו, נכנס לכאן ביום שישי, הוציא מכאן שתי מסעיות חול, פגע קשות בדיונה ובעולם החי, לדעתי הוא גם חרג מהאזור שלו, מקרה חמור מאוד, שאנחנו נטפל בו גם בצורה אכיפתית. בינתיים הקבלן הודיע לי שהוא מגיע היום, בניגוד לסיכום בינינו, ואנחנו מחכים לו כאן. אני יחד עם צוות של פקחי רשות הטבע והגנים, ואם צריך אנחנו נפסיק אותו בצורה פיזית גם. אנחנו לא נאפשר את העבודה כל זמן שמדובר בפגיעה בערכי טבע מוגנים. אז אני כיבדתי, אבל יש עכשיו בית משפט, אמור להגיש תוכניות, שום דבר, לא נתנו צו, עזוב, נו, אני לא נכנס למלחמות האלה של בתי המשפט, אני אומר לך עוד פעם, אני כיבדתי את העניין הזה, ולא, חודש וחצי לא קריתי, למרות שהיה לי אישורים ביד. אז מה קרה לך אם תחכה? לא, אני אחכה, עד עוד חודש אני אחכה. תחכה. אין לי. אתה רואה, באתי עם הרגל. אז תחכה, נשמע. אמרו לי, יש הסכם עם השר, יכול להיות שיהיה פתרון. עוד רבה, אני אשמח. אנחנו, פנו אלינו מבן ארי, ביקשו פגישה עם השר, שהשר קבע איתם לפגש, ומה עם שלושה יתנו לנו תשובות בקשר לזה. אנחנו מכבדים את הבקשה של השר ולא מבצעים עבודות בינתיים עד שיהיה תוצאות חיוביות, אני מקווה, לכל הצדדים. שנים אני גרה ביוטבתה, הדיונה הזאת יקרה לנו מאוד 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 מאוד. יש פה בעלי חיים ייחודיים שלא קיימים בשום מקום בעולם. אתה מבין את זה? אם עכשיו אתה לוקח את הדיונה הזאת מכאן, הם לא יהיו. אני קראתי כל דלותן, נחשים ודברים, אף אחד לא אמר כלום. ואתה צודק מבחינתך, אני לא, אין לי שום עניין איתך, פנינו לשלום. אבל אתה יכול לעשות דברים, אתה מבין? אני לא יכול לך. מה את באה אליי? מה אני אשם יכול להיות שאתה לא הכתובת הישירה. אני לא הכתובת. אבל מה שאתה יכול לעשות, בבקשה, תעשה. תפנו למי שצריך, וזהו. זלט הוא שותף שלנו, הוא תומך במאבק, הוא פעיל מאוד באילת, הוא היה מהצוות שיזם את האירוע הגדול שהיה פה בסוכות. מי שעומד מולו זה יוסי הראל, זה קבלן המשנה של דניאל בן ארי, הוא זה שעשה בפועל את העבודה ביום שישי פה בשטח. הוויכוח ביניהם כרגע זה אם ליוסי הראל יש את הסמכות לעצור את זה או לא, בתור קבלן משנה. אתם יכולים לשמוע את מה שהוא אומר, הוא טוען שלא, אנחנו מאמינים שכן. זאת אומרת, אם אנחנו לא נקנה את החול מחולות צמר, אז אף אחד לא ימכור את החולות מחולות צמר. אותו דבר אם לא נכרה אותם.